הרפורמה המשפטית הייתה הגפרור שהצית אש גדולה. אנחנו בעיצומה של מלחמת העצמאות השנייה. מלחמה על דמותה של ישראל, על חוזה חדש ועל כללי משחק חדשים. וברשותכם, אני מבקש להיות מאוד קונקרטי. המאבק שלנו על מדינה יהודית, דמוקרטית וליברלית. מדינה שיש לה חוקה ושלוש רשויות עצמאיות, מדינה של ערכים של שוויון והגנה על מיעוטים הם ערכים מובילים, מדינה שיש בה הפרדה בין הדת והמדינה. דמוקרטיה, דמוקרטיה. זו העת לדרוש שערכים של יושר, אמינות, אחריות ודוגמה אישית יהיו נר לרגלי מי שמעוניין להנהיג את ישראל. לוחמות ולוחמי חדרה, ערב טוב. ערב טוב. לאחר הפתיח אני מבקש לדבר איתכם הערב על נחישות והתמדה. ב-1890 עזבו יהודים את ליטא ואוקראינה והתיישבו כאן באזור בו פורחת ומשגשגת היום העיר חדרה. הגרעין המייסד מנה 140 חלוצים ובראשם יהושע חנקין. הם סבלו ממלאריה וקדחת שהפילה בהם חללים. הם נאבקו בנזקי רכוש וגנבות משבטי בדואים בסביבה, אבל הם לא הרימו ידיים. הם נאבקו ויבשו את הביצות, הם נאבקו בצ'רקסים שביקשו להשתלט על האדמות שלהם. בבתי העלמין של חדרה וזיכרון יעקב תמונים כ-200 ממייסדי העיר שנפטרו לא ממוות טבעי, הם נפטרו במאבק על הקמת מדינה יהודית ודמוקרטית. זו דוגמה לנחישות והתמדה. שמי שירה אטינג, טייסת מסוקי קרב, רב סרן במילואים. הייתי האישה ה-19 לסיים קורס טייס, והיום יש בחיל האוויר למעלה מ-60 טייסות! אני פונה מכאן לראש הממשלה ולשריו הסוררים ואומרת, עיצרו את המתקפה שלכם על מערכת המשפט! בזכות בגץ התאפשר לי להתגייס לקורס טייס, ובזכות בגץ נפתחו שאר תפקידי הלחימה שפתוחים היום בפני נשים. בגץ הוא שאפשר לילדות חרדיות ממוצא ספרדי ללמוד עם תלמידות אשכנזיות בעמנואל, ובגץ הוא זה שאפשר לנשים לטבול במקוואות במקום מגוריהן. הוא זה שהוכיח לכל ילדה וילד שאפילו השמיים אינם הגבול! לפני מספר חודשים, יחד עם חבריי, האחים והאחיות לנשק, יצאנו למאבק על זהותה של מדינת ישראל. במשך שנים, בעודנו נושאים בנטל המילואים והמיסים, חברות של משיחיים קראו לנו עגלה ריקה, בושה!
בושה! בושה! בושה! בושה! ואנחנו, לבושתנו, הפקרנו את הזירה ונתנו להם להפיץ את השקר הזה. אני עומדת כאן איתכם כדי לצעוק בקול גדול, המחנה הליברלי התעורר! ברגע שניסו לגזול מאיתנו את הערכים הכי חשובים לנו, יצאנו למאבק של החיים שלנו והבנו עד כמה העגלה שלנו מלאה. העגלה שלנו מלאה בערכים של חופש ושוויון זכויות בלי הבדלי דת, גזע ומין. העגלה שלנו מלאה בעשייה ונתינה, והעגלה שלנו מפוצצת באהבת הארץ. היא עגלה שנוסעת קדימה, לומדת ומתחדשת ושואפת לעבר עתיד טוב יותר, שבו כל מקום וכל תפקיד פתוח בפני כל אישה ואיש. אנחנו נמצאים בימים גורליים בהם אנחנו כותבים את ההיסטוריה של מדינת ישראל. אנחנו מקווים שתושג הסכמה רחבה שתבצר את עקרונותיה הדמוקרטיים של המדינה לדורות, אבל אנחנו גם מודעים טוב מאוד לכך שחרב הדיקטטורה מונחת על צווארנו. לכן אש המאבק ממשיכה לבור בנו, ולא ננום ולא נשען, כי אנחנו שומרי ישראל. תודה רבה שבאתם לכאן כמו בכל שבת. אנחנו התקווה, אנחנו ננצח!